אני רוצה להתחיל עם הקדמה מסוימת וההקדמה הזאת היא מאוד מאוד חשובה כי אנחנו נמצאים היום במציאות חיים שמציגה בפנינו מצד אחד תנאים יחסית הרבה יותר קלים ממה שהיה במשך כל שנות הגלות של עם ישראל. יש לנו היום תנאים שמבחינה מסוימת הכל קל יותר, לכאורה, הרבה יותר קל ממה שהיה לפני 50, 60, 70 שנה. אבל מצד שני, אנחנו נמצאים בניסיונות שהם קשים באופן שלא היה כדוגמתם, אפשר להגיד, גם כן, כבר הרבה מאוד שנים. אנחנו נמצאים בניסיונות. עכשיו, הייתי מגדיר, שאני רוצה להגדיר את אופי הניסיון שאנחנו נמצאים בו היום, הניסיונות שאנחנו נמצאים בו היום, מה התמודד איתם, מה הדרך להתלחם איתם. אז אני רוצה אולי לדבר על משהו שנראה לא קשור בכלל, אבל אני חושב שזה בסוף תבינו את הקשר. הגמרא מספרת על ארבעה שנכנסו לפרדס. בן עזאי, בן זומא, אחר, אלישע בן אבויה, ורבי עקיבא. ארבעה נכנסו לפרדס. איך שלא נבין מה זה הפרדס הזה, אבל ברור שהיה כאן ארבעה אנשים שהיו הטופ שבטופ. הטופ שבטופ של בני דורם, בן עזאי, בן זומא, אמרה תמיד מביאה אותם כביטוי לאנשים בעלי עוצמה מיוחדת. תמיד, כשמה רוצה להגיד, להביא דוגמה של בן אדם מיוחד במינו, אז מביאים את הדוגמה של בן עזאי ובן זומא. אנחנו יקים טוב יקים רבה הרב יכול אולי לחבות, הרב, לא שומעים את הרב כל כך טוב, הרב אולי רוצה לנסות לחבות את המצלמה, נראה איך נשמע אחרי זה. אז היה השרה נכנסו, הרבה שרצו, אבל צריכים להבין שהם ניסו להגיע לאיזה עומק מסוים של לימוד תורה בהבנה מאוד מאוד חזקה. לרדת לעומק
החיבור שיש לאור קבלת התורה באובן המתוקן ביותר שיש. אז בן עזאי ובן זומא שניהם, אחד יצא מדעתו ואחד מת, אחר נהיה כופר, רבי עקיבא נכנס בשלום ויצא בשלום. אז היו, פעם נדמה לי דיברנו על איך, מה היה הסוד של רבי עקיבא שנכנס בשלום ויצא בשלום, אבל היום אני רוצה לדבר קצת על אחר. אחר שנהיה כופר. אני רוצה שתבינו. יש אדם שנהיה כופר בגלל שהוא איננו מצליח להבין את החיבור, הוא לא מתחבר לעומק של תורה, הוא לא מתחבר לקדוש ברוך הוא, הוא לא מתחבר לאמונה. אחר שנכנס לפרדס, אז קשה מאוד להגיד שהוא לא התחבר לתורה. איך אפשר לתאר בן אדם שהצליח להיכנס לפרדס ונהיה כופר בעיקר? איך זה, זה לא מתיישב על הלב, זה לא עובד. אחרי זאת הגמרא מספרת שרבימן ניסה לשכנע אותו לבוא בתשובה, אמר לו, אחר, אני שמעתי מאחורי הפרגוד, שובו בנים שובבים חוץ מאחר. אז כבר דיברנו על המדרש הזה, אבל תבינו, מדובר פה בן אדם ששומע מאחורי הפרגוד, יש לו, הוא מלא עוצמה, הוא מלא עוצמה. והבן אדם הזה יוצא לתרבות העם. אז מה הסוד? איך זה קרה? איך קורה דבר כזה? אז יש תוספות מביא ירושלמי, שרבי מאיר, שאלישע בן אבויה אמר, טוב אחרית דבר מראשיתו. דבר, האחרית של דבר תלויה בראשית. שם יש את הסיפור שכשאבא שלו עשה את הברית, של אלישע, כשאלישע הגיע לברית מילה, והיה שם רבי אליעזר, רבי יהושע. והכוונה של אבא שלי הייתה פסולה, לכן זה לא הצליח. זה הפשט טוב אחרי דבר מראשית. הדבר הזה הוא טוב מראשיתו, אז הוא טוב. אם הוא לא יהיה טוב בראשית שלו, הוא לא יהיה טוב. הרב יכול להמשיך. אתה מקליט? כן. אז מה? אז דיברנו פעם על העניין הזה של טוב דבר, הכי דבר בראשיתו, שלכאורה התורה שלא לשמה, אז לא נדקן את זה עכשיו. אבל השאלה היא, מה טמון כאן בסוד הזה? יש מושג, אחד התוארים שאנחנו מגדירים את הקדוש ברוך הוא, זה מגיד מראשית אחרית. זאת אומרת, כאילו יש איזה מהלך מסוים. המהלך הזה הוא שבראשית של הדבר, באופן שבונים את הראשית, כך האחרית והראשית הם דבר אחד. יש יחס בין האחרית לראשית ובין הראשית לאחרית. אמרתי לכם כמה פעמים מה שכתוב בסילת ישרים, שיסוד החסידות ושורש העבודה התמימה, שהתברר ומתאמת אצל העם טוב עולמו, למה צריך לשים מגמתו במשהו, בכל אשר הוא חי. אתה בא
לבן אדם, אתה מסביר לו שתכלית החיים, זה תורה להגיע לעולם הבא. לא, זה לא מספיק. זה לא מספיק. אדם צריך להבין שצורת החיים שלו צריכה לחיות עם תפיסה מה המשמעות של החיים ואיך הוא צריך לחיות. עכשיו, בנקודה הזאת, אבל בנקודה הזאת בדיוק, יש בימינו את הניסיון הקשה ביותר, המושג הזה, לחיות במבט של היום דבר שהחברה, איך נגדיר את זה, לועגת בצורה הכי, הכי ברוטלית שאפשר. אז הנקודה היא הוויכוח, האווירה הכללית שיש היום בעולם היא שבעצם אין לחיים תכלית, אין לחיים משמעות, אין לחיים תוכן, הכל זה רק ביטוי עצמי. אנחנו הולכים, תראו, יש בחירות, היה בחירות בארצות הברית, יש בחירות בארץ. אתה, אין לך מושג, ואת אף אחד זה לא מעניין, מה אנשים חושבים על, על מה יהיה בעוד 10 שנים. על כלום, הכל זה, הכל זה, זה משחקים. החיים הם משחק. אם אתה בא היום לבן אדם, אתה בא היום במיוחד עם אישה, ואתה אומר לה, התפקיד שלך בחיים זה לדאוג שיהיה לך בעל תלמיד חכם ובן תלמיד חכם, היא תסתכל עליך כמו משוגע. ואין ויכוחים, אין דיונים, יש ליצנות. וזה ניסיון שהוא מבחינה מסוימת קשה יותר מכל הניסיונות שהתמודדנו איתם עד עכשיו. אנשים לא חיים עם התפיסה הבסיסית שיש לחיים איזה תוכן, יש לחיים איזה משמעות, יש לחיים איזה מחויבות. אין, זה לא מדברים על דברים כאלה. ומי שמדבר על דברים כאלה, החברה מוחקת אותו. הקושי הזה, זה המגיד מראשית אחרית. זה המגיד מראשית אחרית. זה טוב אחרית דבר מראשית. תבינו, הניסיון הנורא של אחר, היה שלא היה מה להסביר לו. הוא ידע הכל. הוא הבין הכל. הוא היה הרבי של רבי מאיר.
הוא שמע מה הקדוש ברוך הוא אומר מאחורי הפרגוד. וכל זה לא דיבר אליו. כל זה לא היה קשור אליו. כל זה לא שינה לו כלום. זה לא נוגע אליו. זה לא מעניין אותי. אני יודע שאני הולך לעבדון, אבל זה לא מדבר אליי. זה לא מפחיע לי, זה לא מעניין. וכשחכמי ישראל שאלו אותו, ותבינו טוב, זה לא שחכמי ישראל ישבו ביניהם ודנו, איך נהיה כזה רשע גדול כמו אלישע בן ערויה. הם שאלו אותו. אתם יודעים למה הם שאלו אותו? כי הוא היה גדול הדור. הוא היה הרבי של רבי מאיר. הוא היה החבר שנכנס יחד עם רבי עקיבא לפרדס. הוא היה אמור להבין את התשובה יותר טוב מכולם. כי הוא גדול הדור. ומה שהוא יכל להסביר, אף אחד לא יכל להסביר. אבל זה לא דיבר אליו. זה לא עניין אותו. הוא הסביר בצורה מתמטית פשוטה. זה מזכיר לי, זה כמו איזה פרופסור לאסטרונומיה יושב ונותן הרצאה, אז אחד הסטודנטים אומר, אדוני הפרופסור, לפי מה שאתה אומר, כדור הארץ עומד להתפוצץ. אז הפרופסור אומר לו, כן, אבל זה לא משנה, כדור הארץ זה לא כדור כל כך חשוב. זה הצורה שאחר הסתכל על עצמו. הוא עשה מחקר מדעי. הוא עושה מחקר מדעי. הוא אומר, איך יצא בן אדם כמוני, שיודע יותר מכל אלה שמסביבי, מבין יותר מאשר כולם פה, וזה לא מעניין אותי, זה לא מדבר אליי, זה בכלל לא אכפת. התשובה היא, הכל נבע מהאופן שהוא ניגש לכם. אז בלידתו, והייתה אשמת אבא שלו, שלא הצליח להכתיר לו את אהבת התורה מבחינת התוכן האמיתי שלה, אלא רק מבחינת האדם החיצוני שלה, ובהמשך חייו, זה היה מה שחזל אומרים שזמרי יוונים נופלים מתוך פיו, הוא לא ויתר על הנהנתנות של החיים. וככה זה המשיך. ואז היה לו קושיות. לא קושיות. בטח שיש לו קושיות. כשאדם לא תופס את החיים באמיתותם, אז יש לו קושיות. היסוד היסודות, היסוד החיים הוא לגשת לחיים מתוך צומת לב, מתוך תכנון, מתוך התבוננות. וזה מאוד קשה, זה מאוד לא פופולרי. תבינו, זה לא פופולרי, לא אצל החילונים, לא אצל פורקי העול. זה לא פופולרי בעבודותינו הערבים, גם בתוך בית המדרש. המושג הזה, שלחיים צריכה להיות משמעות, ולחיים צריך להיות תוכן פנימי, ואדם צריך למדוד כל הזמן את החיים שלו בהתאם לתכלית, בהתאם למטרה, זה רעיון שבמציאות שאנחנו חיים בה, זה כל העולם נגד זה. ולא, תמיד אין בעיה, אתה רוצה לא לעבוד בשבת, אין בעיה, אתה רוצה, אתה יודע מה, פה מאפשרים לך אפילו לעבוד עם אינטרנט, עם השגח, עם סינון, ומאפשרים לך הכל, הכל, בכל מקום בעולם היום כמעט.
אתה אדם יהודי דתי, יכול להשיג כל מה שהוא רוצה. יכול להשיג עבודה בלי חילול שבת, הוא יכול להשיג אוכל כשר, הוא יכול להשיג הכל. הוא יכול להשיג הכל. רק יש דרישה אחת, שאתה צריך להכיר בעובדה שאין אמת, שאין חיים אמיתיים. כמו שלך מותר להניח תפילין, ההוא מותר לו לשים, אני יודע, מסמרים בראש. אותו דבר. אנחנו נרשה לו ללכת עם מסמרים בראש, אנחנו נרשה לך להניח תפילין. ראיתי פעם תמונה באיזה עיתון, עיתון גוי, שצילמו שם ארוחה של מקדונלד, ובצד כתבו מה כל אחד בעולם לא יכול לאכול. אז אחד היה כתוב, למשל, היה שם חזיר, יהודים לא אוכלים, היה שם בשר, הודים לא אוכלים, היה שם זה, זה לא אוכל, זה לא אוכל, זה לא אוכל. קיצור, אי אפשר להכין ארוחה אחת של מקדונלד שכל העולם יכול לאכול. אבל תמיד, היהודים לא אוכלים חזיר, ההודים לא אוכלים בשר, אלה לא אוכלים, אני יודע איך ואיזה, אלה אוכלים צמחונים, ואלה אוכלים זה, ואלה, וזה הכל אותו דבר. הכל אותו דבר. ומזה נובע כל התרבות, כל הגישה של ימינו, הליצנות הזו. והדבר הזה, הוא מרוקן, זאת אומרת, אתה, כשאתה צריך לחלל שבת, אז אתה, יש הגדרה מדויקת, יש מחסום, יש שבת, פה אין כלום, אין משהו, זה הכל ליצנות, זה אווירה של כלילות, אווירה של הפקרות, אווירה של זלזול בהישגים, עכשיו זה משפיע לכל מיני כיוונים, כן, זה משפיע לכל מיני כיוונים. זה טשטוש מושגים, זה חורבן. עכשיו, כתוצאה מזה, אנחנו יכולים לראות תופעה. ואני, היות ואנחנו מדברים על החיים, אז אני אוריד קצת תופעות, ואני... התופעה הזאת של נשים מתלבשות באופן שאין לו שום בסיס הלכתי. אז תראו, שיש נשים שלא שומרות הלכה בתחומים מסוימים, אז יש אנשים שדברו לשון הרע. יש נשים שהולכות בפריצות. בסדר. זה כבר 200 שנה שיש לנו בעיה עם נשים שלא שומרות על גדרי הלכה, לא מכסות את הראש, לא לבושות בצניעות, ועוד ועוד. אני מדבר פה עכשיו על משהו אחר, משהו הרבה יותר גרוע, משהו נורא. ישנן נשים שמכסות את הראש, אבל אתם יודעים, בכזה מין... מגלות חצי מקדימה, חצי מאחורה, את הפוני מותר להוציא, את זה מותר, זה פה, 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 פה. מה זה הבדיחות האלה? התשובה היא, אין שום בעיה. כי אין שום סמכות מחייבת. כי אין שום דבר שחייבים. אז לי יש יהדות כזאת, ולך יש יהדות כזאת, ואין שום בעיה. זה מתפשט בכל מיני מצבים. אני נמנע מלדבר על דברים מסוימים, לא בגלל שאני מפחד או מתבייש, אלא בגלל שאתם תתפסו לכל מיני דוגמאות שאני אגיד, וכל בני, ואני אפסיד את כל מה שדיברתי.
אבל תשימו לב שבפוליטיקה היום, פוליטיקאי דתי שיגיד שהוא רוצה לדאוג לא לאינטרסים של המגזר, אלא רוצה לדאוג פשוט שיהיה אפשר לקיים מצוות במדינת ישראל, שיהיו מקוואות, שיהיה בתי כנסת, שיהיה כשרות, שיהיה שבת, אז יגידו לו שאתה מצומצם, יש לך מבט מגזרי, ואתה לא רואה את החברה בכללותה. החברה בכללותה, פירושו של דבר שיש רפורמים, הומוסקסואלים, ומחללי שבת, וכל מיני יצורים, הכל ב- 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 בלי שום בעיה. איך קורה דבר כזה? איך הגענו למציאות כזאת? בחור שעוזב את הישיבה, והולך למה שמשום מה קוראים חיים, יש מקום שנקרא בית הכבוד, בלשון סגי נאור. אז יש גם דברים שקוראים חיים בלשון סגי נאור. אדם שיוצא צריך לדעת שהוא נכנס למציאות שלא יהיה לו התמודדויות ישירות. לא ימנעו ממנו לאכול כשר, לא ימנעו ממנו, ואפילו כשר ב... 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 בהכשרים הגבוהים ביותר, הסטנדרטים של הכשרות הגבוהים ביותר, לא ימנעו ממנו לשמור שבת, לא ימנעו ממנו שום דבר, אבל יכניסו את החיים שלו לאיזושהי מציאות של כאן ועכשיו. לא לחיות במבט התכלית. אני לא נכנס כרגע לשאלות הלכתיות, אני לא מורה הוראה, אבל תבינו דבר אחד, אצל חז"ל, להוריד את הכיסוי ראש מאישה, מעבר לאיסור שבדבר, זאת אומרת, בכל הספרות החזלית, כשרוצים להשפיל אישה, לבזות אותה, מורידים לה את הכיסוי ראש. כמה התרבות שלנו השתנתה? כמה ההסתכלות שלנו התהפכה? אם אנחנו, ואני אומר עוד פעם, אני לא נכנס כרגע לשאלות הלכתיות בכלל. אבל אם אישה רואה לעצמה כבוד בזה שיש לה הופעה כאילו שיער גולש ושיער יפה וכל הדברים האלה, והיא לא מבינה שאם היה מופיע לנגד עינינו רבי עקיבא, הוא לא היה אומר לה את פרוצה. הוא היה אומר לה, את שפחה, את משרתת, את נערת רחוב, את בן אדם בלי חשיבות. הוא לא היה מדבר על צניעות ופריצות בכלל. הוא היה מדבר על ביזיון. אישה שמסתובבת ברחוב, בזמן רבי עקיבא היו מסתכלים אליה, לא שוב, בכלל הנושא ההלכתי, אין לך מעמד מכובד, את לא מכבדת את עצמך. תראו כמה עולם המושגים שלנו התהפך. יש
דיברנו כמה פעמים על המושג של שמירת הלכה, היא מכשיר שנועד שגם אם אתה לא מבין ולא מזדהה עם הערכים של האמת התורתית, אבל לפחות שתשמור את זה, גם בלי להבין. כמו בן אדם שמתפלל בלי כוונה. תעשה לפחות משהו מוטל עליך, תעשה לפחות את החובות. עכשיו תבינו, אני עוד פעם, על העניינים ההלכתיים אני לא נכנס לזה. אני נכנס למשהו הרבה יותר עמוק. בחור עוזב את הישיבה בגיל 25, פחות או יותר, הוא מתחיל לחיות מציאות חיים, והוא נכנס לתוך מציאות שנוגדת את כל מה שהתורה אומרת. לא בפרטים, לא באוכל ולא אני לא מדבר על הפרטים ההלכתיים. אני מדבר על ההסתכלות על תכלית החיים. יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה שיתברר ויתעמת אצל האדם מה תכליתו בחייו ולמה צריך שישים מגמתו. וזה צריך להיות אצלו האמת הברורה. ואם אתה לא חי ככה, אז טכנית אולי אתה מקיים את המצוות, אתה אולי סימן תביא, אבל אתה בעצם לא חי חיים של תורה. אז במציאות שהייתה לפני 100 שנה, שהיו קהילות ציבוריים של שומרי מצוות, אז איכשהו יכלת, איך אומרים, היית יכול איכשהו ככה לעבור את זה. אבל היום, שהמסגרות יותר ויותר מתפרקות, וכל אדם וכל משפחה צריך להתמודד עם החיים שלו בפני עצמו, אז להיות חלק ממערכת, חלק מחברה, ולקוות שאיכשהו אתה תעבור את זה איכשהו, כן? תחיה בכולם, אתם יודעים, אתה נמצא בתוך הקבוצה, ואיכשהו תעבור את זה. זה לא יעבור היום. זה לא עובד היום. וזה השלב הראשון, ההתבוננות הראשונה. טוב אחרית דבר מראשיתו. צריך מבט של ראשית ואחרית. אם אין לך את המבט הזה של ראשית ואחרית, אז אתה יכול להיות הבחור הכי למדן בקרן ביבנה. ויש לך הבנה עמוקה, הצלחת להבין את השיעורים, הצלחת ללמוד, וגם היית בעיון והכל הכל, שום דבר. זה לא דיבר אליך מילה, זה לא נכנס. זה לא ייצב את החיים שלך. חס ושלום, אני לא רוצה, אני מדבר חריף. אני אוהב אתכם, אני לא רוצה, אבל תבינו, אני מדבר לתועלת, אז אני צריך לחתור. זה אחר. זה אחר. הוא ידע בדיוק למה הוא רשע. בדיוק. הוא ידע את זה יותר טוב מכולם. למה הוא רשע. והוא הסביר לכולם למה הוא רשע. אתם קולטים את זה? הוא רוכב על הסוס בשבת. ורבי מאיר הולך איתו. ואז פתאום אומר, מאיר, תחזור, הגיע תחום שבת. איך אתה יודע? אני חישבתי לפי פרסות הסוס. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מישהו מכם יכול לחשב על ידי הילוך רגלי אם הוא יצא מתחום שבת? יש פה מישהו שיכול לחשב את זה? אתם קולטים מה הפשט לחשב בפרסות הסוס שהגענו לתחום שבת? פירושו של דבר שאלישה לא השיח דעתו רגע אחד משבת. וכשהוא חישב כל הזמן, עוד גהלת מקופ כמו שאומרים, כשהגיע לתחום, אומר למאיר, מאיר תעצור, זהו, אסור לך להמשיך ללכת. ומה איתך אלישה? אליי זה לא נוגע,
אני הכל בחוץ. בשבילי הכל לא חייב, לא רלוונטי. אני מאמין שכל זה נכון. אני מאמין שאני אצלה בגיהנום, אוי, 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 אבל זה לא מדבר. משהו בפנים מת. אנחנו יכולים לראות בחורים שהיו בישיבה, עבדו ונהלו מהלימוד, ואחרי זמן, הכל התייבש. אתם יכולים לראות בבר אילן בנות, שעשו לאט לאט, כל התוכן הרוחני שלהם התייבש. על מה שאנחנו נדבר, זה איך בדיוק, בדיוק, הלוואי והייתי יודע, אבל זה יהיה בעצם הנושא שלנו. איך אנחנו יוצרים מציאות שנחיה בתודעה האמיתית, נחיה את מבט האמת במציאות שלכם. עכשיו, אני רוצה להסביר משהו. זה חשוב מאוד מאוד להסביר. יחד עם זה, שאנחנו צריכים לחיות במציאות שחיה במבט הפוך ממציאות החיים של העולם שסובב אותנו, אי אפשר אבל להתעלם מהעולם שסובב אותנו. אני אסביר מה אני מתכוון. ניקח זוג, בעל ואישה. כן? אם הבעל מתנהג עם אשתו, עכשיו אני רוצה שתבינו אותי טוב, תבינו אותי טוב. אם אדם לא יביא בחשבון, ואני מקווה שלא יקשה בלשוני, לא יביא בחשבון שנוצר שינוי במעמד האישה במשך 100 שנה האחרונות. אם אדם לא יביא את זה בחשבון, עכשיו, זה, אני לא נכנס לשאלה כרגע, האם זה טוב שהשתנה מעמד האישה? האם זה לא טוב? האם הקדמונים טעו? האם אנחנו טועים? זה לא רלוונטי. זה נושא ללימוד, זה נושא לעיון, זה לא נושא לחיים. בחיים אנחנו צריכים להבין שבעל שלא יצליח ליצור אצל אשתו את החוויה שהיא שותפה לעולם הרוחני שלו, יגלה פתאום שכל מיני דברים, הוא לא יבין מאיפה זה נופל. וזה לא משנה מה האמת. זה לא רלוונטי. במציאות של ימינו, כמו שאי אפשר לצפות מבחור שיעשה מה שהרמב״ם אומר, שלומד 9 שעות ועובד 3 שעות, ככה אי אפשר לצפות מאישה שתסכים שהיא עובדת, יודע, קשה מאוד, ובעלה חי יחסית חיים הרבה יותר קלים. לא משנה אם זה... וזה לא רלוונטי אם זה נכון או לא. זה בכלל לא רלוונטי. אם האישה לא מבינה, ולהבין זה לא בשכל. להבין זה לא בשכל. אם האישה לא חווה
שכשבעלה הולך בערב ללמוד, היא יוצרת אותו ביחד משהו, אז זה לא יהיה. זה לא יהיה. אני לא יודע בדיוק מה יקרה, אבל זה לא יהיה. וזה לגבי הרבה נושאים כך. לגבי הרבה נושאים כך. כשהרמב"ם כתב שאין לנו דרך להעמיד את הדת על תילה, הוא כתב את זה לפני 700 שנה, מאז זה לא נהיה יותר. אז כאן צריך לחיות מצד אחד בהכרה של אמת, לחיות בהתבוננות מה המבט, מה התכלית של האדם בעולמו, ולכוון את החיים בהתאם לזה, אבל להביא בחשבון שהמציאות היום היא אחרת. ומי שלא יבין את זה, ולא יבין איך הדרך היום לנווט את החיים, הוא יתקל בהמון המון בעיות, המון קשיים. הוא לא יבין מאיפה זה נופל עליו. אני אתן לכם דוגמה. אתם כמעט כולכם לא נשואים. יש כמה שכאלה שכן נשואים. עכשיו, כל זוג נשואי יודע שיש שעה שהיא הכי קשה ביום. היא הכי קשה ביום. השעה הכי קשה ביום. זה השעה שהילדים הולכים לישון. זה השעה שהילדים הולכים לישון. אם אתם יכולים לבקר מישהו, אל תבקרו אותו בשעה הזאת. עכשיו, מה נעשה? שבשעה הזאת בדיוק זה הזמן של מלחה ומעט. אז אני מדמיין לעצמי משפחה. אני לא אשכח משפחה. יושב בבית. האבא אומר לאשתו, אני הולך עכשיו להתפלל מלחה מעריב. האישה מסתכלת. היא עכשיו צריכה להתעסק עם האמבטיות של הילדים, עם ארוחת ערב שלהם. עם כל המריבות שלהם, וכל זה, וכל מי שמכיר את זה יודע שזה, זה שעה קשה. אבא מגיע אחרי מאחיו, ילדים כבר אחרי אמבטיות, שוכבים במיטה, חמודים, הכל, אבא נכנס, אומר להם, טוב, הם כולם חניכים אליו, סבבה. יופי, מצוין. עכשיו, נוצר פה איזה מתח מסוים. איך לפתור את המתח הזה? אולי נדבר פה. אבל אני אגיד לכם איך, מה לא פותר את המתח. מה שלא פותר את המתח, זה שהבעל אומר, אני לא מבין, יש מלחה ומעריב. ואז האישה שואלת אותו, כן, אבל אתמול כשלא הרגשת טוב, אז אתה התפעלת מעריב בבית, נכון? אז למה כשאני לא מרגישה טוב, אתה לא מתפעל מעריב בבית? אני לא נכנס עכשיו לשולחן ערוך. זה פשוט לא מעניין אותי עכשיו. הנושא הוא לא כך. הנושא הוא לא הלכתי. הנושא הוא איך הדברים נתפסים. ובמציאות המודרנית, הדברים האלה נתפסים לא טוב. ואם הדברים האלה נתפסים לא טוב, התוצאה תהיה פיצוץ. אני לא יודע איפה, אני לא יודע איך, אני חושש שאני כן יודע איפה, אני כן יודע איך,
אבל זה לא משנה. יהיה פיצוץ. האישה תרגיש שבעלה מנצל אותה, הוא עושה לו חיים משוגעים. אני קראתי פעם מכתב, זה היה מכתב חריף, באמת. זה פועלי. אבל זה, איך אומרים, זה מכתב שמבטא משהו. איך אישה כותבת שבעלה כל השבוע מחפף בתפילה, רק בשבת, כשהילדים בבית, אז הוא נעלם לו כל הבוקר להתפלל שחרית, לבלות עם החברים שלו, משאיר אותי תקוע עם הילדים. שוב, הנושא פה לא אם היא צודקת או לא צודקת, זה לא הנושא. הנושא הוא שזו התחושה. את התחושה הזאת, במקרה הזה, לפי מי שמתארת, הבעל היה שותף ליצור אותה. ואז הבעל פתאום מגלה שאשתו לא מתלהבת מזה שהוא הולך להתפלל. אז הוא אומר, אשתי לא דתית, היא לא רוצה שאני אתפלל. זה לא נכון. לא נכון. זה צורה שהעסק התפוצץ. חז"ל אומרים שזכה עזר, לא זכה כנגדו. אם אשתך היא נגדך, הפשט הוא שאתה לא זכית. אז פה צריך להבין איך לסדר את מבט החיים באופן נכון. באופן הנכון מתחיל עם זה. נדבר על זה עוד פעמים עבוד, איך? שהאישה מרגישה שהיא שותפה. היא שותפה ללימוד. היא שותפה לחיים שלך. היא שותפה לבית כנסת, היא שותפה ללימוד, היא שותפה. אני פעם אמרתי לצברך, צברך, ספר לאשתו מה למדו בכל במשך היום. אני רוצה לספר לכם סיפור, משהו שאני קרא לי. הייתי ילד בן 16, ויצא לי להתפלל פעם אחת בבית של הרב אברהמס. הוא היה לו יורץ והחיוב, הוא ביקש שיבואו בחורים להתפלל אצלו, ואני איכשהו הגעתי. אני לא יכול לתאר לכם את הרב אברהמסקי, אבל כל אלה שהכירו אותו יודעים שהוא היה מלך, פשוט מלך. הייתה לו הופעה מלכות. כשהוא עבר ברחוב, אנשים היו נעמדים להסתכל, הוא היה מלך. טוב, אנחנו מתפללים, ועל השולחן מונח ספר. אחד הבחורים פותח את הספר, שואל אותו משהו מהספר. הרב רמסקי היה רציני מאוד, שואל, מאיפה לקחת את הספר? זאת אומרת, לא לקחתי משום מקום, זה היה מונח על השולחן. אז הרב רמסקי נרגע. ומשום מה, הוא קורא לי. אני עד היום לא מבין מה בדיוק הוא מצא בי, אבל הוא קורא לי. אומר לי, בוא, אני רוצה להראות לך משהו. טוב, כמובן, כל הבחורים הצטרפו אליי, נכנסו לחדר הפנימי שלו, החדר שישן בו, החדר הפנימי שלו. הוא מראה לי ארון ספרים. ובארון הספרים יש את הספרים שהוא חיבר. הוא אומר לי, הספרים האלה הם של אשתי. זה מתכוון לאשתו שכבר נפטרה. הספרים האלה הם של אשתי. אני נתתי לה את זה מתנה. ושלא תבין, היא הבינה מה שכתוב פה. ואני לא נוגע בספרים האלה, זה שלה. והיו לו דמעות בעיניים. אני בחור בן 16, טיפש, תמים. ופשוט לא קלטתי את הסיפור. קודם כל, הרב רמסקי לא יודע שאישה מתה בעלה יורש אותה. מה פרוש הספרים הם שלה? זה מתאים לאיזה בחור רומנטי
שזוכר את אשתו בצורה רומנטית ולא נוגע בספרים שלה. זה מתאים לרב אברמסקי? ומה פורש איבן ממש כתוב פה? אסור למד נשים גמרא. אני זוכר, הייתי, יצאתי בהלם. ובכלל, כל מי שהכיר את הדמות של אברמסקי, יודע ש... איך הגדיר לי אותו מישהו? ארד גווייז נקל תופיש, הוא היה דג קר. אף אחד לא ראה בו רגש, לא ראו אצלו כמעט רגשות, דברים כאלה. לא ראו אצלו כאלה דברים. בוא נאמר, אם תראו אותי פעם משתכר ביד כיסלב, זה יהיה פחות מוזר ממה שהיה בעיניי אצלו. אבל זה לימד אותי שיעור. השיעור הזה לימד אותי איך אדם... טוב, יש עוד הרבה מה לדבר עכשיו, אברמסקי תכנס לשתות. זה היה מסכת מיוחדת במינה. שאתה לא... הרב אברמסקי, גדול הדור, מחבר ספר, הוא נותן את זה לאשתו. כי היא צריכה לקרוא את הספר שבעלה חיבר. היא צריכה להרגיש שותפה. אז אותו אברך שאל אותי, אמרתי לו שידבר. אז הוא שאל אותי, אתה מותר לדבר עם אישה בענייני מינות? הייתה, חיים זו נופל. היה יושב כל ערב עם אשתו ולומד את הטור בקלייסי. זה כבר שיש את זה. תבינו, הנושא הוא לא ללמד את האישה. זה לא הנושא. הנושא הוא לתת לה תחושה שהיא שותפה. עכשיו, כשאתה נותן לה תחושה שהיא שותפה, אז היא יכולה לסבול כל מיני קשיים שנובעים מזה. קשיים שאתם תצחקו עליהם, זה לא נראה ביניכם קשיים בכלל, אבל זה קשיים. שיש איזו מסיבה משפחתית. אישה הולכת לבד בלי בעלה, כל האחים והאחיות שלה מסתכלים על מה, מה בעלך לא. לא, בעלי לא רצה לוותר על השיעור שלי. איך את מרגישה במקרה כזה? בעלי לא רצה לוותר על השיעור, איך את מרגישה? אז אני אגיד לכם את הסוף. האישה תרגיש בדיוק איך שבעלה ייתן עליו. אם בעלה ישתף אותה, יספר לה כמה שהוא חשוב, יספק לה חוויות משהו, ידבר איתה על השהוא. תרגיש שהיא שותפה, אז היא תספר בגאווה שבעלים לא יכול לבוא. בדיוק כמו שאישה אחרת אומרת, בעלי לא יכול לבוא כי הוא בתורנות ובתחום. אבל אם הבעל חי לו בעולם שלו, ולא נותן לאישה שום תחושה. לכן אני אומר, יש פה, תבינו, צריכים לתפוס את החבל פה משני הקצוות. מצד אחד, צריכים להסתכל על תכלית החיים, ולתכנן את כל החיים על פי זה, לדעת איך להתמודד עם החברה, איך להתמודד עם השפעת הסביבה, ואיך להתמודד עם כל המציאות הזאת. מצד שני, אי אפשר להיות מותק. אנחנו חיים במציאות הזאת, ואנחנו צריכים לדעת איך להתמודד איתה. הגמרא מספרת, בגמרא מסכת שין, מספרת שאחד המוראים הגיע למחוזה. מחוזה זה הייתה עיר, היו בה הרבה גרים. היו בה הרבה גרים, זה הייתה עיר שהיה בה הרבה גרים.
הוא אמר, נתן דרשה, שלגר מותר להתחתן עם עוזרת. כולם התעצבנו, מה זה, כן? זה לא בן אדם, זה לא יהודי, מותר להתחתן עם עוזרת, מה הוא סוג ב', כמעט הרגו אותו, זה רק מו באבנים, כך אומרת הגמרא. בא רבא ואמר, בעיר של גרים לא מדברים כך. בעיר של גרים לא מדברים כך. אז קם רבא נתן דרשה, גר מותר לו להתחתן עם כהנת. אחרי זה הוא אמר, גר מותר בממזרת. אז אמרו לו, אה, קלקלת. הוא אמר, לא, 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 אני עושה לכם חיים סבבה. אתם יכולים גם עם כהנת וגם עם ממזרת. עכשיו, בעצם זה בלוף. כי זה לא נכון שלגר מותר להתחתן עם כהנת. אין דבר כזה כהנת. אין דבר כזה כהנת, היא לא כהנת, כהנת, יש כהן, אין כהנת. אז הסיבה שמותר לגר להתחתן עם כהנת, כי אישה, היא לא כהנת, היא אישה. היא לא, איך כתוב, לא הוזרו, לא הוזרו קשרות להינשא לפסולים, פסולי כהונה אחרת. הוא עבד עליהם. ואתה לא שיקר, ההלכה נכונה, אבל האופן שהוא הציג את זה הייתה קצת... אז מה לומדים מכאן? שצריכים לדעת איך להציג דברים. לפעמים, לא תמיד. צריכים לדעת איך מציגים דברים. אנחנו צריכים להבין את הדברים האלה, זה חשוב מאוד. אבל לא לשכוח את עצמך. זה, יש פה איזשהו שילוב שאנחנו צריכים לדעת איך לחיות בהבנה. זה נכון בהרבה דברים, בהרבה תחומים. כשיש ביקור בבית הכנסת על איזה דבר, אפשר הרבה פעמים. אני זוכר שהייתי פעם בירוחם, אז היו שם בעלי בתים מאוד מאוד פשוטים, אנשים ממש פרוטים, פשוטים, פשוטים, פשוטים. מי שלא גר בעיירות פיתוח לא יכול להבין איזה סוג פשטות של אנשים. והדבר היחיד שעניין אותם בתפילה היה יזכור. הדבר היחיד שעניין אותם בתפילה היה יזכור. ואיכשהו קרה שאמרו יזכור, והם לא שמו לב שאמרו יזכור. הם לא שמו לב. התחיל צעקות. אז הרב פינקוס היה שם, הרב פינקוס זכרונו לברכה. הרב פינקוס נעמד, הוא אומר, לא אמרנו יזכו. לא אמרו יזכו, זה לא נכון. עכשיו אומרים יזכו. הוא עשה לנו סימן ביד, וכולם יצאו ואמרו אותם יזכו. אני זוכר, אני ברגע הראשון הייתי בהלם. מה הוא עשה פה? כן, הוא תחכם. תחכם. אז תחכו. אז אמרו פעמיים יזכו. והבעלי בית הם היו פשוטים, אמרו יזכו. הם היו ביזכו, ביקרו. אפשר... זה... אבל אתה צריך לזכור, אתה מותר לפעמים לעשות כל מיני שטיקים, אבל... אתה תזכור, אתה תזכור, יש תכלית לחיים. וטוב אחרית דבר מראשיתו, ואם אתה לא בונה את האחרית מהראשית, אז אוי ובוי לאן תגיד. אז זה הדבר הראשון, כל בחור שהוא יצא מהישיבה. הוא הולך לאן שהוא הולך, צריך להחזיק ראש. צריך להחזיק ראש, להבין כל הזמן, לומר לעצמו כל הזמן, יש לחיים שלי תכלית, ואני צריך לחיות בהתאם לתכלית הזאת. ואני צריך לבנות עם אשתי, לבני ביתי, את התכלית הזאת. לעשות את זה בנועם, בחוכמה. לא בתקיפות, לא בדרישות, ב-
בנועם, בחוכמה, לדעת איפה לוותר קצת, איפה להיות גמיש, איפה, על מה לעמוד, על מה לא לעמוד, כל הדברים האלה. זה צורת חיים, כן? וזה בונים. טוב, אנחנו נדבר בפרקים הבאים בעזרת השם יותר על... תודה רבה, הרב. כל טוב.